הסדרה כבר יצאה, נכון? הסדרה פרודה, עכשיו העונה חדשה? עונה שלישית? ביט? אז יאללה, בוא נשאיר לפרודה. איה, איפה כפיים שלכם לפי הקצב? שמח!
אתכם, אוהב אתכם. הני ובין אקחת וורנוס לבית סליף ולבית בוס בני ובין אק יקר אני לבית סליף ולבית בוס תשאל ענה ילי הבירנה מה תשאל ענה ילי הבירנה אני עבילי לכן תתחס בני ובין הפנים שלכם סמע פפפפ زي ما عيني كله يسيبني بتسوق
الناس علشانه علشانه استحملت اللوم ازاي بعد دي كله يسيبني ما تصورتش قادر في يوم كانت روحي في ايده وخنيه رجعت روحي وخسر كانت روحي في ايده وخنيه رجعت روحي وخسر انا ما سلمتش يا اللي زنيني يا بخت Whoa!